תעשה מופע פנטומימה ואפילו הזיל דמעה. ארנון מאיר כתבנו ליווה אותו. ראש ממשלת איטליה אפילו לא ניסה להסתיר עד כמה הוא נהנה מהביקור כאן בישראל. ארוחת הצהריים הרשמית בבית הנשיא הפכה למופע של איש אחד. בסיוע הדגים ברלוסקוני לנוכחים עד כמה הוא מתאמץ לפעמים לחלק מחמאות, העיקר שאנשים סביבו יהיו מרוצים. הייתי אבוד. molto forte gli dici che stretta energica di mano che lei ha adesso lechizzati yad את הביקור בכנסת קודם לכן הגדיר ברלוסקוני אחת מפסגות חיי, ובנאומו במשכן סיפק גם את הסחורה המדינית. l'Italia si onora di molti gesti di solidarietà verso il vostro paese, così come il nostro voto contrario al rapporto Goldstone che il primo ministro ha ricordato, che intendeva criminalizzare Israele per la reazione giusta ai missili di Hamas lanciati da Gaza. 5 פעמים הזכיר ראש ממשלת איטליה את המושג מדינה יהודית, וריבלין בתגובה הראה לו מחלון חדרו את שכונת גילו, ההתנחלות, שנמצאת רק קילומטרים בודדים מהכנסת. את הרגע המרגש סיפק ראש הממשלה כשסיפר על אישה איטלקיה שהגנה בגופה על נערה יהודיה והצילה אותה מנפילה בידי שוטר נאצי. היא התעמתה עם השוטר הגרמני ואמרה לו, אתה יכול להרוג אותי, אבל תסתכל על פניהם של נוסע הרכבת. אני מבטיחה לך, הם לא ייתנו לך לצאת מכאן בחיים. לאישה האמיצה הזאת קראו רוזה, ולאחד מילדיה קוראים סילביו ברלוסקוני, ראש ממשלת איטליה היום. בישראל מקווים שלפחות חלק מהמסרים שעלו כאן בביקור הגיעו דרך ברלוסקוני גם לאוזניו של אבו מאזן. אם לא, תמיד אפשר להזמין אותו שוב. לפי התמונות, נראה שהוא יבוא בשמחה. לחיים! זהו, נסע. נראה לי שהוא די נהנה פה. טוב, עכשיו בשורה שמגיעה בארצות הברית. נמצאה הסיבה למוות בהריסה, כי תדור מצטרפת לנו.